כתוב בספר הזוהר הקדוש, שמשה רבנו עליו השלום הראיה מאמנה, היה נגלה לרשב"י הקדוש ולחברם ומגלה להם סתרי תורה וכך אמר. והי חיבור הדילך, דיור ספר הזוהר, יפקוד במין גלות הברחמים. אני מתרגם לכם, בזכות החיבור שלך ספר הזוהר, יצאו בני ישראל מן הגלות ברחמים. ככה כתוב בזוהר פרשת נשוא, קוף כ"ד עמוד ב'. ומאחר בזכות לימוד והפצת הזוהר הקדוש, ולא בזכות אחרת הבואה גאולה ברחמים, אין ראוי להתרשל, ויש להזדרז ולזרז ביותר את כל עם ישראל להתעסק בספר הזוהר הקדוש, ואז יתמתקו כל הדברים, יוחרדו וישבטו הקליפות, וינתן סעד לשכינה עד ויראו עינינו וישמח ליבנו, בפיעת גואל משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. החן והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות,